ראש השנה של מיכלי. כתבה ריקי זקן. השנה שחלפה מבשרת את בו השלכת. אגדל השנה, מיכלי אומרת, אחגוג יום הולדת. ומיכלי אוהבת את ראש השנה. מיכלי אוהבת להתחיל הכל מן ההתחלה. בלי שאלה, באומץ משלה, בכיף שלה, היא שרה לה. מיכלי אוהבת לשיר על עלה אשר משיר, על עונה אחרת, שונה, המציצה מבעד לחלונה. מקיץ הרימון, מקיץ פעמון, מיכלי מתבוננת, מסיתה הווילון. ופרפר בא לשבת, ודבורה מצטרפת. תפוח בדבש, מיכלי חולקת, מחייכת. בלי שאלה, באומץ משלה, בכיף שלה, היא שרה לה. מיכלי אוהבת את ראש השנה. מיכלי אוהבת להתחיל הכל מן ההתחלה.